תקרית ברוממה. בשכונת רוממה שבירושלים הונחו שלושה מטענים של חומר נפץ על ידי חבלנים שחדרו לשטח ישראל מכיוון ירדן. בפעולת החבלה נגרמו נזקים לבתים ושלושה אנשים נפצעו. ראש הממשלה ושר הביטחון מר לוי אשכול הגיע למקום כדי להיפגש עם התושבים ולראות את הנזק שנגרם. יחד עם מר אשכול גם הרמטכ"ל רב אלוף יצחק רבין. האביב הגיע ופורץ כנפיו על הכל, ואיתו אווירת שמחה ברחבי הארץ. בעיר ובכפר נערך סדר פסח, ובכל מקום הוא מוחג בהתאם למנהגי אנשי המקום. כל עידה מקיימת את מסורתה המיוחדת בסדר הפסח. מנאי שולחן הסדר המכוסה במפה לבנה ומבריקה. וזאת, הודות לזהבה, אבקת העמילן החדישה של גלעם צנובה. אבקת העמילן זהבה משווה לובן צחור למפות ולכלי מיטה, והיא גם חסכונית יותר בשימוש. זהבה לבחירתך בארבעה מינים שונים של בוסם ריחני נעים. בירושלים נערכה עד לא ידע זוטה. מרדכי מגיע רכוב על סוסו האציל. מסתבר שירושלים לא פיגרה אחרי תל אביב בהמצאות משעשעות המהנות את הקהל ואת הילדים שבו מגיל 3 עד 80. הידידות עם אפריקה. התעמלות ראש הממשלה. ריקודי חסידים, מחולות ישראליים מודרניים ועוד המצאות בידוריות שונות שיבו אווירה עליזה לרחובות ירושלים. עיתונאים ואנשי ציבור מגיעים אל גדות נחל התנינים לחגוג את גמר השלב האחרון בניקוז האזור שבוצע על ידי תכנון המים לישראל. מאות שנים היה נחל התנינים בשרון משתפך על גדותיו והפך 200,000 דונם של אדמה חקלאית לשטח ביצות. עתיקים חדשים מוליכים עתה את המים ישר לים. שיירת המלכה הבלגית המבקרת בישראל עוברת בחוצות חיפה. בצידי הרחובות הצטופף קהל רבבות שהריע לכבוד המלכה. ועוד חצוצרות וטופי תזמורת הנוער העירונית תרמו לאווירה המרוממת שעטתה את ביקור המלכה בעיר הכרמל. בטקס ממלכתי במעמד נשיא המדינה חנכה המלכה את המכון הארכיאולוגי של האוניברסיטה העברית בירושלים. המכון שיישא את שם המלכה הוקם בתרומות חברי אגודת שוחרי האוניברסיטה בבלגיה. יעל דיין, מר הרפר, יצרן הסרטים האנגלי העומד להסריט את ספרה, מנקוביץ', התסריטאי הידוע שיכתוב את התסריט, מבקרים באולפני הסרטה בהרצליה כדי לבדוק את אפשרויות ההסרטה בישראל. במסיבת עיתונאים שקיימה הגברת רוזוולד בלוד לפני עוזבה את הארץ,
מסרה על רשמיה החיוביים מישראל בסיוריה הנרחבים בארץ, ובמיוחד במפעלי עליית הנוער. לתפוז מקום נכבד בחיי הכלכלה בישראל. הוא שליח ודובר, נציג ושלט פרסום של המדינה ברחבי תבל. נוסף לזאת הוא מקור ההכנסה הראשון במעלה במטבע זר. את הפרי מוציאים בארגזים מבין שורות העצים ומובילים אותו בעגלות מן הפרדס לבית האריזה. פה שופכים את הפרי על סרט נע. ליד הסרט הנע עומדות הפועלות הבוררות. בבירור הראשון מוצא הפרי הפגום. לאחר זאת עובר התפוז רחצה. מחטאים אותו כדי להשמיד את המזיקים השונים ומדנגים אותו לשמור על כוח עמידתו במשך המסע הארוך. בבירור שני שוב מוציאים תפוזים פגומים שלא נתגלו בבירור הראשון. אחרי כן ממיינים אותם לפי הגודל באופן שכל תיבה תכיל פרי בגודל אחיד, עובדה המעלה את מחיר הפרי בחוץ לארץ. הפרי נעטף בידיים זריזות ומאומנות ונארז בתיבות. מכונות אוטומטיות סוגרות את התיבות וחורכות שוטי ברזל סביבם. התיבות מוכנות למשלוח ומעוברות למל חיפה, שם מטעינים אותן על אוניות המוליכות את התפוז הישראלי לרחבי העולם כשגרירה הזהוב והטעים של מדינת ישראל. לקראת בואו לישראל של לואי ארמסטרונג, אחד מגדולי הג'אז בעולם וגדול מנגני החצוצרה, קיבלנו קטעים מצולמים מסיורו ברחבי עולם. משירי העבודה והסבל, הריקוד והשמחה, הדת והאהבה של העם הכושי, קמה מוסיקה זו שארמסטרונג כבש איתה את כל חמש יבשות תבל. יונס ברנשטיין מנצח על התזמורת הפילהרמונית של ניו יורק, וארמסטרונג מנגן את הסולו בסנט לואי בלו. רבבות זרמו לקונצרט זה כמו ליתר הופעותיו. ארמסטרונג עומד להופיע עם להקתו בתל אביב, בחיפה ובירושלים. ראש ממשלת בריטניה, מר מקמילן, ונשיא ארצות הברית, מר אייזנהאואר, מבקרים את מר דלס בבית החולים, בו מטפלים במחלתו הממארת. יחד הם דנים על נקיטת עמדה מערבית אחידה ביחס לשאלת ברלין ועתיד גרמניה. מר מקמילן ומר אייזנהאואר טסים אחר כך בהליקופטר לקמפ דיוויד להמשך דיוניהם. בהיאבקות בין הפועל תל אביב לבין הפועל ירושלים שהתקיימה בתל אביב, ניצח הפועל תל אביב בתוצאות 10-6. בקרב המרכזי גבר במשקל בינוני שמעון סבג מתל אביב על סמי אהרון מירושלים.